טוב, אני שמח לבשר שעכשיו חזרנו מהשגרירות, שגרירות ישראל בבנקוק. זוג אחד, זוג שהיה לפנינו, קיבל דרכון ישראלי בשעה טובה ומוצלחת. אנחנו מילינו טפסים לדרכון לעומר, וכפי הנראה ביום חמישי גם נקבל דרכון בשעה טובה. רק היום, אחרי שאילה השתחרר מהאשפוז בבית החולים, הגענו, לקחנו גם אותו לשגרירות ושלחנו בדיקת רקמות לארץ. אני מקווה שזה ילך יותר מהר מהפעם הקודמת. ברגע שתוצאות בדיקת הרקמות מתל השומר היו מוכנות בפעם הקודמת, לקח יותר מחודש לקבל צו שופט. אני ממש ממש מבקש, לא יודע מי שומע אותי, אם אפשר לזרז את העניין הזה. לאילאי שלנו יש איזה דבר לא מוסבר בראש, ואני ממש חושב שצריך להגיע איתו לארץ לאבחון. אז אם מישהו שומע אותי ויכול לזרז עניינים ברמה האנושית ולדאוג שכמה שיותר מהר גם אילה יקבל דרכון, זה יהיה משהו שמאוד ישמח אותי. ועוד פעם אני רוצה להודות לכל מי שתמך בנו במאבק הזה והביא את הדברים לאן שהם, כי בלעדיכם זה לא היה עובד. תודה רבה.